דבר שרבותינו הקדושים אומרים, שאדם שרוצים לדעת אם הוא איש רע, אם הוא איש קמצן, אם הוא איש לא טוב, אם הוא צר עין, איך יודעים אם הוא צר עין? לקחת אוכל, לשים לציפורים. אם הציפורים אוכלים, אז הוא טוב. האיש הזה טוב. אם הציפורים לא אוכלים את האוכל שלו, עוף השמיים יוליך את הכל, האיש הזה יש בו מידות לא טובות, תתרחק ממנו. אז מהיום, כל אחד שרוצה לבדוק השני בעסקים, ישים אותו לאכול.